חז"ל לימדו אותנו שכל הגדול מחברו, יצרו, גדול ממנו. זאת אומרת, כדי שיהיה יחסי כוחות. תארו לעצמכם שאדם משחק במשחק, משחק מחשב או משחק כדורגל, כדורסל, והוא נהיה אלוף, וזה שעומד מולו לא בקושי יודע לשחק. אתה תהנה מהמשחק הזה? אין לך מחפר, תשחק איתו, תהיה לך 100-0. מה 100-0? מה נשאר מהמשחק? אני רוצה מישהו... תהנה מישהו שיודע לשחק, התמודדות. ואם האדם היה עולה, ויצר היה נשאר נמוך, ויחסי הכוחות לא היה... לא היה זהה ושווה, וממילא כל המשחק היה מאבד את הטעם שלו. מה עושה הקדוש ברוך הוא? אתה עולה, והוא עולה. היצר הרע עולה כנגדך ביחד. ככה זה נותן לאדם את ההתמודדות שלו, וככה האדם הולך ומתעלה. מכוח זה שיש לך אויב מר, חזק, שעומד מולך, אתה הולך ומתחזק. זה בכל דבר בעולם, בכל דבר בחיים, ככה זה עובד. כל הגדול מחברו, יצרו גדול ממנו. תדע לך, היצר רק גדל איתך ביחד. ולכן, מה נדרש ממך? לעבוד. אדם לא יכול להגיד, שמע, אני כבר חזק. אתה חזק? גם הוא חזק. עכשיו, אם אתה חזק והוא חזק ואתה תתרפא, הוא יצר רק לא יורד. הוא נשאר אותו דבר. הוא יפרק לך את הראש. אתה צריך לדעת שאם אין אתה עולה מעלה מעלה, על כוחך אתה יורד מטה מטה, וזה ברור לפי מה שהסברנו. כי יצר הרע עלה. עכשיו, הוא אין לו לאן לרדת, אין דבר כזה. אתה יכול לרדת, כי אם אתה לא מתחזק, אוטומטית אתה יורד. כשאתה יורד, הוא כבר יותר חזק ממך, יחסי הכוחות הלך. איבדת את הכוח, אתה פה נופל. חייבים לדעת שאנחנו חייבים מלחמה. אנחנו נראה פרשת שבוע הבא, כי תצא למלחמה על אויביך. אומר רש"י, לא דיברה תורה אלא כנגד יצר הרע. המלחמה הגדולה, המלחמה היא קשת, המלחמה הנטושה הזו שהיא אין לה אח ורע בעולם. כמו שכותב בעל חובות הלבבות רבנו מחיה, מעשה בחסיד אחד, שראה אנשים שחזרו ממלחמה עקובה מדם של שנים, שהם חזרו מהמלחמה, שמחים שניצחו, אמר להם, ברוכים הבאים. ברוכים הבאים מהמלחמה הקלה למלחמה הקשה. תסתכלו על הרמב"ם, תגיד, מה, אתה צוחק עלינו? איזה מלחמה כזאת, איזה מלחמה שעוד? אמר להם, זו מלחמת היצר הרע. הייתה מלחמה קלה. שם ניצחת את האויב, מת, להתראות. יצר הרע לא מת אף פעם. המלחמה הזאת תמשיך, ותמשיך עד מתי? לשון הגמרא במסכת ברכות. עד מתי צריך אדם לבקש רחמים מהקדוש ברוך הוא ליצר הרע? עד זיבולה בתריתה של מה? זיבולה בתריתה זה כיסוי שני שמכסים אותו בקבר. יש כיסוי ראשון שזה האבנים, על זה החול. עד שלא סגמו את החול עדיין תפחד מהיצר הרע. זאת אומרת רבותיי שהמלחמה הזאת לא נגמרת לעולם. כמה אדם צריך מלחמה? ואתה לא יכול להגיד אני גדול, אני חזק, אל תדאג, לי זה לא יקרה. שרי האדם מפחד תמיד ומקשה ליבו יפול באחת. אין דבר כזה רבותיי, כשלבו יפול ברעה, אין דבר כזה שהאדם יגיע לחוף מבטחים וזהו, אין, שיהיה צדיק הכי גדול בעולם, תהיה משה רבנו, גם יצר הרע שלך הוא יצר הרע של משה רבנו. זה לא יצר הרע שלנו, זה כבר רמות אחרות לגמרי. אתם יודעים, אדם שנוסע במהירות איטית, אז כדי לסובב את ההגה, להגיע לשם, זה צריך סטייה גדולה עם ההגה, צריך סיבוב גדול. כשאתה במהירות גבוהה, נגיעה, ואתה שם. אנשים שנוסעים על מהירות גבוהה, צדיקים גדולים, כל סטייה קטנה, זה לעוף, זה להתרסק, זה להתפרק. אנחנו שומעים על אחאב, אנחנו שומעים על ירובעם בן נבט, על דואג האדומי, על אנשים גדולים שחז"ל אומרים שחכמי ישראל כולם היו לפניהם כקליפת השום. דואג ואחיתופל, הגמרא אומרת, אני עושה את סנהדרין, שהיו דורשים במעשה מרכבה, היו דורשים במגדל הפורח באוויר. רש"י אומר, מה זה מגדל הפורח באוויר? שכאלה ישר מדמיינים לעצמם צפלין. כדור פורח. מגדל הפורח באוויר, אומר רש"י, למה הרגל של הלמד עולה למעלה? הכל דרשות עליונות בדברים, עולמות רוחניים גבוהים ביותר. שלנו אין השגה אפילו יד ואצבע, ולא גם שיג ושיח. אבל עם כל זאת הם התרסקו. תדע לך, כשאתה נמצא במקום גדול, היצר הרע שם והניסיונות שם הם
כבר עולם אחר לגמרי. זאת אומרת, רבותיי, שאדם צריך לדעת, שקט אף פעם לא יהיה לך. שקט אף פעם לא יהיה. וזה חז"ל דרשו. ילכו מחיל אל חיל, יראה לאלוהים בציון. צדיקים אין להם מנוחה לא בעולם הזה ולא בעולם הבא. שנאמר, ילכו מן חיל אל חיל, יראה אלוהים בציון. בעולם הזה הולכים מחיל אל חיל, גם בעולם הבא עולים מטיבתא אחרי מטיבתא. אין מנוחה, זה כל הזמן תזוזה, כל הזמן תנועה, אין דבר כזה לעמוד במקום. הכל זה צריך לדעת שהעניין הוא להתקדם. רבותיי, אם אנחנו מדברים על חודש אלול, אלול, אנחנו מדברים על תשובה, אנחנו מדברים על מעשים טובים, על סליחות, חודש הרחמים והסליחות, המלך יוצא לשדה. קדוש ברוך הוא כביכול כמו מלך שעזב את הארמון, אתה לא צריך לבקש פגישה עם המלך, הוא בא אליך. כל דודי דופק פתחי לי, אחותי, רעייתי, עונתי, תמתי. המלך בא אליך. אתם תראים לעצמכם איזה בושה זו? אם עבר חודש אלול ולא עשינו כלום, אני באתי יד אליך ואתה נרדמת. אתם יודעים, יש גמרא, הגמרא במסכת גיטין אומרת שרבי יוחנן בזמן המצור על ירושלים, שהיו שם שלושה עשירים, נקדימון בן גוריון, בנציצית הקסת וקל בסבוע, שכל אחד יכל להחזיק את ירושלים 20 שנה במצור. תראו לעצמכם מה זה. זה היה יכול להחזיק אותה בטבן, זה יכול להחזיק אותה בטבן בעצים, זה יכול להחזיק אותה בתבועה. כל אחד היה לו את מה שיכול להחזיק את כל ירושלים במצור. אבל באו הבריונים שכן חפצו במלחמה, הם אמרו, אנחנו נסגר, האויבים יקיפו אותנו, מה הם רוצים? שלא יהיה לנו מה לאכול. נוכל 20 שנה, גם 20 שנה, ישבו פה יברחו. אבל הבריונים רצו מלחמה, רצו פייט. חכמי ישראל אמרו להם לא. מה הם עשו? שרפו את כל מחסני התבואה, שעכשיו לכם רצו להילחם. רבי יוחנן אמר, אני חייב לעשות פה משהו. אני חייב ללכת ולעשות שלום. אבל אם אני אצא מירושלים, אני לא יכול לצאת. אם אני אצא מירושלים, יהרגו אותי. הבריונים לא רואים בעיניים רבי יוחנן, לא רבי יוחנן, הם לא רואים כלום. הלך לאבא סיקרא. אבא סיקרא זה היה ראש הבריונים. הוא היה בן אחותו של רבי יוחנן. אמר לו, תשמע, אבא סיקרא, אני רוצה לצאת. אמר לו, תשמע, גם שאני ראש הבריונים, יש חוקים במאפיה. ואם אני אעבור עליהם, אני אפשר ליצוק אותו באיזה עמוד. אז אני לא... אבל אני יכול לתת לך רעיון, איך כן תצא? אמר לו, מה הרעיון? אמר, תודיע לכולם שאתה חולה. אחרי כמה ימים יודיעו שאתה מת. וכשאתה מת צריכים לקבור אותך חוץ מן ירושלים, כי לא קוברים בתוך ירושלים. ואז הוציאו אותך עם מעלונקה לקבורה מחוץ לירושלים. תעשה את עצמך מת, תרד מעלונקה, לך תדבר עם הקיסר, תשמע מה שאתה רוצה. בסדר? הוציאו קול, רבי יוחנן חולה, כולם בוכים, כולם מתפללים. שהימים אמרו שהוא מת, וואו, איזה צרחות. קחו את רבי יוחנן, לקבור אותו כביכול על אלונקה. הם מגיעים לשער, עומדים שם בריונים. מה? קבורה. הוא אמר שהוא מת, אולי זו הצגה, בואו נדחוף אותו, בואו נדקור אותו, נראה שהוא חי, שהוא מת, שהוא לא חי. אמרו לו, אתם השתגעתם? יגידו, רבם דקרו? איזה חילול השם? דוקרים את הרב שלהם אחרי המוות, מה, אתם השתגעתם? טוב, נדחוף אותו, יאמרו רבם דחפו? ראו שאין עם מי לדבר, שחררו אותם, נתנו להם לצאת. איך שעברו את החומה, צאו החוצה, רבי יוחנן קם, עשה את חיית המתים, ורץ. לאן הוא הגיע? הוא מגיע לקיסר ואומר לו, שלום עליך אדוני המלך. מה? קיסר, אתה קורא לי מלך? אמר לו, אתה חייב פעמיים מיטה. שימו לב, מיטה פעמיים. אחד, שקראת לי מלך ואני לא מלך, זה נקרא מרידה במלכות, אתה קורא למישהו אחר מלך. שתיים, אם מלכה אנה עמי לא עתית דחה. אם אני מלך, למה לא באת עד עכשיו? רבי יוחנן הלבן. רבי יוחנן אומר לו, זה ששאלת שאתה לא מלך, אתה כן מלך. אני זה בכלל פעם שלישית חייב איתה עכשיו. אתה כן מלך. מה אני כן? אני בכלל לא מלך. אתה כן מלך. מה אתה אומר? אמר לו, תתחכה עוד רגע, יודיעו לך שאתה מלך. וזה השתגע לגמרי. מה? אמר לו, מאיפה אתה יודע? אמר לו, תראה, כתוב פסוק. אני דורש פסוק. כתוב הפסוק, והלבנון באדיר ייפול.
לבנות זה בית המקדש שמלבין לבנותם של ישראל, הר הטוב הזה והלבנון, באדיר ייפול, אין אדיר אל המלך, שנאמר והיה אדירו ממנו, ואתה כבשת את ירושלים, ממילא אתה המלך. עוד לא מסיים דבר איתו, באים מודיעים לו שהמלך מת וממליכים אותו. ואללה, הדוסים האלה, תראה מה זה, עוד לא גמר דבר. ומה היא לא עתי תדחה? שאלת למה לא באתי עד עכשיו? אני אגיד לך למה. יש בריונים שלא נתנו לי לצאת מירושלים. רציתי לבוא מזמן. היה אחד הגדולים שלמד את הגמרא הזאת והיה בוכה. והוא אמר, תראה, אנחנו אומרים אבינו מלכנו. אבינו מלכנו? יגיד הקדוש ברוך הוא, אתה אומר לי אבינו מלכנו, אני המלך שלך. היא מלכה אנה, אמה היא לא עתית תחה. אם אני מלך, למה לא באת עד עכשיו? איפה היית? היא מלכה אנה, אמה היא לא עתית תחה. איפה היית עד היום? רבותיי, פרשת שבוע, סום תשים עליך מלך, שתהה אימתו עליך. רבותיי, זה מדובר על מלך בשר ודם. אימה של מלך מלכי המלכים? כמה אימה ופחד, לפניו נעברות בעירה ופחד, כמה פחד. רבותיי, נהר דינור. נהר דינור זה נהר שכולנו נעבור בו אחרי 120, תובלים את הנשמות בו, זה נהר של אש, לנתק אותך מתאוות העולם הזה. תובלים אותנו באש. ממה נעשה נהר דינור, אתם יודעים? מכיוון שעכשיו כל בעלי הכל, כל מלאכי מעלה, גדודי מעלה, שרפים ואופנים והרעלים וחשמלים ומה שאתם רוצים, כולם עובדים אותו בימה ופחד. מרוב פחד שהם עובדים את השם, מהפחד של עבודת השם שלהם, נעשה זעה של חיות הקודש, והזעה הזאת נהפכת לנהר דינור, לאש שנוצאת מהם. תראו כמה פחד יש להם שהם עובדים את השם. ואיך אנחנו, לעצמי אני שואל, איך אני נראה בתפילה, איך אני נראה בלימוד התורה. כל אחד צריך לשאול את עצמו, בואי נא, אנחנו הולכים לראש השנה להגיד לקדוש ברוך הוא, מלך, המלך הקדוש, המלך המשפט, המלך הקדוש שאין כמוהו. אנחנו הולכים להתפלל לקדוש ברוך הוא ולצעוק, לא, אבינו מלכנו, אבינו אתה, אבינו מלכנו, אין לנו מלך אלא אתה. אנחנו הולכים בראש השנה להגיד לקדוש ברוך הוא, ותמלוך אתה השם לבדיך. הלוואי שנגיע למצב שדבר אחד בחיים ימלוך עלינו. רק דבר אחד יהיה אצלי קובע אם כן ואם לא. מי זה? מלכות השם. מה השם אומר זה מה, אני מבוטל אליך, מבטל רצוני מפני רצונך. זה נקרא השתעבדות למלך, התבטלות למלך, סום תשים עליך מלך, שותה אם אתו עליך. תדע לך כמה שאתה יותר גדול, אז ממילא כתוצאה מהגדולה שלך, אתה מרגיש כבר הרגשה של עליונות. פרשת שבוע שלנו, התורה כותבת פרשת מלך, כמו שעכשיו הזכרנו, כי תבואו אל הארץ ואמרתם, מה אתם תגידו? ואמרת, אשים עליי מלך ככל הגויים אשר סביבותיי. סום תשים עליך מלך. אבל התורה מצווה. מצוות המלך, רק לא ירבה לו סוסים, לא ירבה לו נשים, וכסף וזהב לא ירבה לו מאוד. למה? פן יסור. פן יסור. רבותיי, ורם לבבו. נשים מסירות. סוסים, לוקח אותו למצרים. המוח שלו מתעופף במקומות אחרים. כל הדברים הללו מאבדים את הדעת. כסף וזהב, אוהו. אתה מרגיש עליונות. מה התורה מצווה למלך? תשמע, חביבי, אתה צריך לעשות משהו שאף אחד בעם ישראל לא עושה. מה? אתה צריך לכתוב לך את ספר משנה תורה, משנה תורה זה ספר דברים. על ספר, על קלף, וקרא בו כל ימי חייו. הגמרא אומרת שצריך להיות איתו הספר הזה איפה שהוא הולך, בבית, בחדרים, חוץ משהוא נכנס לבית הכיסא כל הזמן, ולבית המרחץ כל הזמן הוא הולך עם ספר התורה הזו, לאן שהוא הולך? והייתה אמו,
לא מדברים בשיעור. והייתה עמו כל ימי חייו. כל ימי חייו, וכל הזמן הוא צריך לקרוא, למען ילמד ליראה את השם אלוקיך. הוא צריך יראת שמיים. מה גורם ליראת שמיים? לימוד תורה. מה יש במשנה תורה שאין בשאר ספרים? סיכום כל התורה כולה. סתם הוא נקרא משנה. ושם כתוב את כל הטעויות שטעו עם ישראל במשך כל הזמן שלהם. ספר משנה תורה כתב משה רבנו. רבותיי, משהו פה לא מסתדר לכאורה בראש. מה? מלך? בגלל שהוא מלך הוא צריך יותר מכולם? כן. כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו? תדע לך, מלך יש לו סייעתא דשמיא מיוחדת וקרבת אלוקים מיוחדת. תדעו לכם, זה לא פשוט, זה משיח השם. אבל תדע לך דבר אחד, אם השם לא איתך, אתה לא מלך, אתה למח. אנשים גדולים היו, אחאב היה מלך גדול. היו אנשים ענקים, ירובעם בן נבט היה ענק שבענקים. אבל טיפה הלב שלו זז ימינה, שמאלה, שר מהשם. הוא חשש לאבד את המלוכה. הוא שכח שמי שממליך מלכים זה רק אחד. אם היה לומד בספר, אני לא רוצה להגיד את זה אפילו, אני מפחד לדבר על ירובעם, תאמינו לי. מפחד לדבר על האנשים האלה, אנשים גדולים מאוד. אבל כביכול, אם היה לו קצת יותר מאמץ בהבנת התורה, בקריאת הספר, הוא לא היה נופל. הוא היה יודע שמי שממליך מלכים ומי שמוריד מלכים, השם משפיל אף מרומם, משפיל גאים עד הארץ, מגביע שפלים עד מרום, אז לא היה לו חשש. הוא נכנס למקומות שלא היה צריך להיכנס עם הראש שלו, למחשבות ולחשבונות שלא צריכים. רבותיי, כמה שאדם יותר גדול צריך יותר להיכנע מהבורא. תדעו לכם. הרבה אנשים חושבים שכמה שאדם יותר צדיק, אז הוא, כן, הוא פחות מפחד מהשם. זה ממש הפוך. תדעו לכם, כמה שאדם מכיר את השם יותר, הוא יותר פוחד מהקדוש ברוך הוא. כמה שאדם פחות מכיר את השם, הוא פחות פוחד מהשם. תראו אצל האנשים בעולם שלנו, כמה שהצדיקים יותר גדולים, יותר רועדים מראש השנה. תראו עמך, אנשים שאין להם תורה בכלל, ואין להם בכלל קרבה ליראת שמיים. וואלה, איזה ראש השנה, אחי, איזה תפוח בדבש, ודירוש כבש של הלייף, אחי. אבל לך על הזמן. אתה יודע איזה מאכלים אנחנו הולכים לתפור לראש השנה? וואלה, נביא שולחן, אין דברים כאלה. מה? אח שלי, יום הדין. נכון כתוב, אכלו משמנים, ושתו ממתקים, כי קדוש היום לאדוננו, חדוות השם עם עוזכם. נכון כך כתוב בספר עזרא. אבל! כתוב שבראש השנה אדם צריך להיות באימה ופחד, לעשות, להרבב בין הרחמים לדין, לעשות את הבלתי אפשרי, לעשות בראש השנה חלק כזה של כביכול לשמח את היום, וחלק שני, רבותיי, שהאדם ירא מאוד מהשם. זה משהו שרק עם ישראל יכול לעשות אותו. אתם יודעים, זה שתי ניגודים. שתי ניגודים מוחלטים. ואתה אומר, תערבב ביניהם. בגיל וברעדה. שני דברים הפוכים. איך אפשר גיל וברעדה? שאדם רועד יכול להיות שמח? ראיתם דבר כזה? אדם רועד והוא שמח? הוא פוחד פחד מוות. זה מדרוב. איך זה יכול להיות? זה לא הולך ביחד. זה לא שאלה שאני שואל, זה שאלה ששואל אותה הר"ן במסכת ברכות. בפרק אין עומדים להתפלל, אלא מתוך כובד ראש. ראש השנה, אם תשימו לב, תקיעה, שברים, תרועה, תקיעה. שברים, תרועה, זה ביחד, שניהם נקראים יבבה. פחד. תראו איך מתחילים? בתקיעה. תקיעה, זה שמחה. הריעו לשם כל הארץ. כן? לתקוע בשופר, זה שמחה. בחצוצרות וכל שופר הריעו לפני המלך. זה קול פשוט. קול שמח. באמצע, פחד. אחר כך עוד פעם חוזרים לאן? זריקת רגע. תצמח, פחד, ותחזור חזרה לשמחה. זה רק עם ישראל יודע לעשות דברים כאלה. אין דברים כאלה באף מקום. אין דברים כאלה באף מקום. אל תחפשו כי אין. התורה דורשת מאיתנו, רבותיי. תהיו בני אדם. תהיו ישרים. לישרים נבע תהילה. ולישרי לב, שמחה. מי יקבל שמחה? מי שיש לו לב ישר. מי שיש לו לב וקום, הוא לא יכול לשמוח. אתם יודעים מה זה לב ישר? לב ישר זה לב שמחובר לבורא.
מי אמר לך, איפה אתה ממציא את זה? וואלה, אתה רב, אתה עומד על הבמה, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה. אני לא יודע להגיד דברים מעצמי, זה אחד החסרונות שלי, שאני ממש לא יודע להגיד דברים מעצמי. מה כמרה אומרת במסכת ברכות? למה נבראו ברקים ורעמים? רבותיי, זה מיותר לגמרי. גשם, אני מבין. חז"ל אומרים במסכת תענית, אם לא היה צריך גשמים בעולם, היינו מבקשים עליהם לבטל אותם מהעולם. כי הם מפריעים, עושים בוז, עושים בלגן, עושים לכלוך, עושים סתימות, עושים נזילות בבית. מה? עזוב גשם! אבל מה תשתה? איך אמרה המשוגעת ההיא באנגליה? אמרו לה, אין לחם. אמרו שחמך שאוכלו עוגות. היום טומטם, אנחנו עוגות, אין קמח, איך יהיו עוגות, מה יאכלו? ולא מבינה מה החיים שלה, אין מים, תשתו קולה. מה קולה? אין מים, איך יהיה קולה? אין כלום. על מה מדברים? אנשים תלושים. אז צריך גשם, אז אין מה לעשות. אילאו דצריך לבריאתה, אוה בעינה עלה לרחמים ומבטלין עלה. אם לא צריך לבריאות, אין מבטלים, מבקשים רחמים, מבטלים אותו. ברקים ורעמים למה צריך? מי צריך את הרעש הזה? פאפאו! ואין לזה גזל שינה. גזל שינה, הוא מסכן ישן, מסכן עד, יוצא עליי. מסכן, כמו פרעה ששמע את הפגזים של הרעמים. מה זה? מה זה? זה נורא והיום. בברק, מסכן, מישהו הלך, הכניס אותו לתוך האדמה, חשמל אותו. למה צריך את זה? אתם יודעים שהמחקרים אומרים שאם אפשר לכלוא ברק אחד, לקחת את הכמות החשמל שיש בברק אחד, אפשר לתת 10 שנים חשמל לכל ארצות הברית מברק אחד. רק שתבינו, מה זה בורא עולם? ברק הזה, אתם יודעים כמה ברקים יש בחורף? שאתה לא רואה ברק. אני הייתי יכול להפעיל את כל הקורים האטומיים, לשרוף את כל הסונים שלנו, לעשות אותם אבק. אתם לא מבינים, רבותיי, להבין את גודל הבריאה. אני רק מתחיל לדבר על בריאה, אני מתחיל להשתגע. יש לי בעיה עם זה. אתם יודעים, עשו חשבון. בזמן האחרון כדור הארץ מתחמם, נכון? הרגשתם היום איזה קול, לקחתם סוודר, אני מקווה, כן? בזמן האחרון, ברוך השם, קדוש ברוך הוא מתגן קצת, עושה תיגונים קצת באומות העולם, בכל מיני לא יודע מה, והחום הוא מטורף. כדור הארץ מתחמם. קרחונים מפשירים, ועוד מעט אנשים מתחילים לצחות. מצילים, צריך שם עם השורקיות שעמדו, שיתכוננו. אבל כדור הארץ מתחמם. אתם יודעים שהים עלה בטמפרטורה שלו בכמה? 2 או 3 מעלות בתקופות האחרונות. מה אתם אומרים? מה זה 3 מעלות, 2 מעלות? אתם יודעים, עשו חשבון, החוקרים. בשביל לחמם את הים בחצי מעלה, צריך 100,000 פצצות אטום. אתם שמעתם מה אני אמרתי, כן? 100,000 פצצות אטום להעלות את כל האוקיינוס בחצי מעלה. אתם שומעים אותי, כן? מה זה מעלה? כמה פצצות אטום צריך 3 מעלות? שתבח שבת, איזה גודל זה? מה אתה חושב? אתה מדליק את האש? אתה מדליק את האש בבית להרדיח ביצים, אתה אומר אלה בכוח, גדול יצא מניחה, אתה תרצה, וואי, אתה עושה. עושה שיר המעלות, עושה עיניים נערים, שיחלה כבר, התחיל לעלות בועות. ראיתם פעם את החבית שעושים בפסח הגעלת כלים? כמה זמן הם אומרים מנה בכוח? וואה, מה זה חבית? זה חבית חבית ולא בריך. אתם חושבים רבותיי לחמם מקווה. אתם יודעים כמה עבודה? לחמם בריכה. וואו. אתם יודעים מה זה אוקיינוס? יש למישהו מושג רבותיי על כמה מים מדובר? 2/3 מהגלובוס. זה נתפס לנו בשכל. ולגדולתו אין חקר. וזה אפילו לא תחילת גדולתו, כי אנחנו מדברים עדיין בכדור הארץ שהוא אפילו לא גרגר אבק בכל תוך כל הגלקסיות. זה בדיחה. הוא נראה כמו כלום. אתם יודעים מה זה כמו כלום? אם אתם מסתכלים חבר הגלקסיות, כדור הארץ הזה נראה כמו תאי גרגר אבק גדול ממנו. ובתוך עליו אנחנו נמצאים ואנחנו אומרים, אתה יודע מי אני? כוכבים מסתכלים, אנחנו אומרים, מי זה המטומטם הזה? מי זה אבל הזה שם? אני אלי על במותי אב, אדמה לעליון. בן שכמוך. מי אתה? אדם בא אומר לקדוש ברוך הוא, מי אתה? אתה צריך להיכנע, אתה צריך להתבטל, לא משנה מי תהיה, מה תהיה, למה תהיה, הכל, הכל בטל. מלאכי שרת, שרפים ואופנים, מתבטלים, רועדים. אני? זה אני הזה. רבותיי, כמה שאתה יותר גדול, תיכנע יותר. אם מלכה ענה, למה היא לא עתית עד אחה? אם אני המלך, איפה היית עד עכשיו?
אם אני המלך, איפה היית עד עכשיו? וכמה שאתה גודל יותר, תתבטל יותר. ואני חייב לחזור על אותו סיפור שאני תמיד מספר אותו, ואני תמיד אספר אותו, כי זה סיפור, רבותיי, שמחדיר יראת שמיים. הרב סעדיה גאון עליו השלום, אתם יודעים מה זה תקופת הגאונים? אין לנו השגה באנשים המפחידים האלה. הרב סעדיה גאון עליו השלום, פעם היה הולך בדרך, אין בעולם מישהו שלא ידע מי זה רב סעדיה גאון, אבל העיקר חסר מן הספר. מה חסר? לא היה טלוויזיה, אינטרנט, שהייתי יכול לדעת איך הרב הזה נראה. היית גר באזור אחר, היית יודע שיש רב סעדיה גאון, היית רואה אותו ברחוב, לא היית יודע שזהו. בקיצור, רב סעדיה גאון הגיע, הוא נסע למרחקים, הגיע לאיזה מקום, אף אחד לא יודע שזה רב סעדיה גאון. הוא היה צריך להתארח, ללישון, ובלילה הוא דפק באיזה דלת של יהודי, הוא ראה אור בבקתר, פותח לו יהודי, הוא, שלום עליכם רבי יהודי, שלום עליכם. אחילה, יש מקום אולי, פשוט שמחה, כנס, קח אותו, נתן לו איזה מרק חם, עם לחם שחור, הביא לו קצת לאכול, קצת לשתות, קוסטה, סידר לו מיטה יפה, הציע לו את המיטה עם קרית, עם סמיכה, כמו שצריך, מים עם ספל, עם מים עם קערה ליד המיטה, ושישקום בבוקר לטול ידה, בקיצור, מה שצריך. ממש באהבה. הרב הודה לו כמובן, אכל, נח, מגיעת הדרך, ישב למד עד שעה מאוחרת, והלך לישון. בבוקר הרב קם, והוא הולך עם בעל הבית לבית כנסת, התפלל. הולכים לבית הכנסת, הרב מתפלל, יוצאים החוצה, חוזרים לבית המערח. בדרך שהם הולכים, פתאום אחד אומר לחבר שלו, אתה יודע מי זה? אח שלי, אתה יודע מי זה פה? מי לא, זה רב סעדיה גאון. לא, אתה מטורף. רב סעדיה גאון זה גדול הדור. אומר לו, כן. לא. זה אומר לזה, ואתם יודעים, זה כמו שמועה שעברה בשדה קוצים, בשנייה אחת, כולם מתחילים ללכת אחריו. נהיה קהל גדול מאחריו. זה בעל הבית מסתובב, אומר, תגיד לי, איזה הרוח הזה לא מתבייש, מה זה, חבר מביא חברים, חבר מביא חברת, כל זה מביא אליי. מסתובב, אומר להם, תגיד לי, לאן אתם הולכים? לאן אנחנו הולכים? תגיד לי, אתה בסדר? למה אני לא בסדר, מה עשיתי? תגיד, אתה יודע מי זה לידך? האורח שלי, האורח שלך. ומי הוא? יהודי, יהודי. תגיד לי, אתה יודע מי זה לידך? מי זה? רב סעדיה גאון. דרך שמע את המילים האלה, נפל, התעלף. שפחו עליו מים, תעורר אותו, מתעלף. מה יש לך? שואל אותו הרב, מה יש לך? הרב, תמחה לי. אה? חל לך? אתה, שהרחת אותי אצלך בבית, אתה מבקש ממני, אני צריך להגיד לך, תודה רבה, אתה מבקש ממני מחילה על מה? מה עשית? כבוד הרב, אתה מוכן לי, קודם כל תמחל לי, אני מפחד שלא יהיה חלק באלוקי ישראל. מה? משוגע לגמרי. מה הבעיה, אדוני? אני לא חיבדתי אותך. אתה לא חיבדת אותי? אתה מה, אני באתי לך אשר קיבלת אותי והכנת לי לאכול ולשתות ולחוץ את רגליי מהדרך ו... מה לא? מה לא כן? קיבלתי אותך. מה לא קיבלתי אותך כמו שצריך לכבד רב סעדיה גאון? אתה יודע, אם הייתי יודע שזה אתה, מה הייתי עושה? חיבדתי אותך כמו אדם פשוט, הרב, תמחל לי, עוד פעם תעלף. יא, וואלה, יודעים מה נעשה איתו זה? קודם כל תעלף זה. העירו אותו, הרב, אני מוכן לך, מוכן לך, כל... וואלה, הרב סעדיה גאון אצלי, יאללה, כולם אליי הביתה, עושים חינגה, יאללה. הרב סעדיה גאון, תקשיבו טוב מה הוא אומר. מה הוא אומר? מה הוא יגיד? סלאם. תראה מה זה, תראה איזה גדול אני. תדעי מה אמר הרב סעדיה גאון? מאותו יום, אותו יום כשהלכתי, יצאתי לדרכי הביתה, ישבתי ובכיתי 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 ללא הפוגה. לפני זה לא הבנו למה בעל הבית מתעלף, עכשיו לא מבינים מה אתה בוכה עכשיו. רגע, אתה מה בוכה? מה קרה? אמר רב סעדיה גאון, אני בוכה. אתם יודעים למה ריבונו של עולם אני בוכה? אני בוכה. למדתי עם היהודי הזה שיעור חשוב. אני עושה תשובה היום ריבונו של עולם על שעבדתי אותך אתמול. מה? הרי כל יום ריבונו של העולם אומר רב סעדיה גאון שאני לומד תורה, אני מכיר אותך יותר טוב. הרי אני מכיר אותך יותר טוב. נו, אז היום אני מכיר אותך יותר טוב מאתמול. יוצא שאתמול
עבדתי אותך פחות, כי לא הכרתי אותך כמו שאני מכיר אותך היום. והיום שאני מכיר אותך יותר, אז אני מבין שמה שעבדתי אתמול זה עבודה פחותה, כי אם הייתי מכיר אותך כמו היום, אז הייתי עובד אותך כמו היום. ותעשה חשבון לפני שנה איך עבדתי אותך, לפני 10 שנים, וואי, עבדתי אותך ריבונו. אז הוא אומר, כל יום אותו יום, הרב סעדגון, כל יום הייתי בוכה על העבודה של אתמול, כי היום הכרתי את השם יותר. ואני מבין כמה אני חייב להכיר, יותר לכבד אותו. זה רבותיי. שום תשים עליך מלך. שום תשים עליך מלך. תבליך עליך את הקדוש ברוך הוא. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. מה זה שמע ישראל השם אלוהינו השם אחד? שמע ישראל לא שמע. שמע ישראל כבן ואבן ישראל. תקבל ותבין. לא לשמע באוזניים. השם שהוא אלוקינו הוא השם אחד. אחד א' ח' ד'. א' שהוא אחד, ח' זה 8, 7 ריקים ואחד ב7 ריקים הוא בארץ, ד' ב4 רוחות השמיים. תשמעו מה אמר, כמדומני שאמר את זה, הסבא קדיש, הסבא שיפולי, כמדומני שהוא אמר, כשזו אמר את זה, הוא אמר ככה, אדם עושה קריאת שמע, שמע ישראל שמחזים אחד, שכן עושים ככה, מזזים את הראש לכל הכיוונים, מעלה, מטה, בצדדים, הכל תמחל. תמשלו. בשמיים, בארץ, ב7 ריקים, בארץ ברכות השם, הוא ממליך את הקדוש ברוך הוא על הכל. אתם יודעים, על הכל הוא ממליך. חוץ מאיפה? חוץ מעל עצמו. תמלוך השם, איפה שאתה רוצה. חוץ מבית. תמלוך, תמלוך, תצליח. מה איתך? אני אבוא אחר כך. הלו! שכחת את העיקר! תמליך אותו על עצמך, גוילם. מה איתך? אני לא דתי. תגיד לי, אתה רציני? מי צריך קודם כל בקריאת שמע להמליך על עצמנו? לקבל, איך נקראת קריאת שמע? קבלת? עול מלכות שמיים. מי קיבל את הקבלת מלכות שמיים? השמיים והארץ? 7 ערכיים? מה איתך? אתה לא בעניין? אני מקבל עליי עולותו ומלכותו יתברך. זה עליי. אני שואל את עצמי, האם אני עובד את הקדוש ברוך הוא באמת כמו שצריך לעבוד? ודאי שלא. פשוט שלא. כמה שנעבוד זה אפילו לא ההתחלה. זה החודש אלול רבותיי. חודש אלול רבותיי זה הזמן להתבונן. זה הזמן לפתוח את הלבבות. בן אדם עליך נרדם. אנחנו יושנים. קום קרא בתחנונים שפוך שיחה דרוש סליחה ממי? מאדון האדונים. תכיר בזה שהוא אדון האדונים. אנחנו מתפעלים מגויים, מתפעלים מאנשים חשובים, אחמים. איזה אחמים? אנשים חשובים מאוד. תגיד לי, רגע אחד אדם נכנס לתוך הקבר, מה נשאר ממנו? ממה אתה מתפעל? מרן הרב עובדיה עליו השלום, סותרים לכל ישראל, אמר, הייתי אצל מלאכים, מלך ספרד, מלך פלוני, מלך אלמוני, נשיאים, אצל מי הרב עובדיה לא היה? כולם היו משתחווים לפניו. הוא אומר, אצל כולם הייתי, הרגשתי שזה סתם. הוא אומר, אבל תדע לך, כשהגעתי לארצות הברית ושמעתי וידעתי שאני הולך לפגוש את הרב משה פיינשטיין, עליו השלום בא לגרות משה הצדיק הגדול הזה, הוא אומר, הייתי רועד כדי לראות פני הצדיק הזה. תראו מה הרב עובדיה מתפעל. מלאכים, זה נותן לי כל זה. מן מלכי רבנן, לראות תלמיד חכם, יראה השם אמיתי, איך עובד את השם, איך דבוק באלוקיו, איזה איש גדול, איך דבוק בלימוד התורה, איך דבוק בקיום המצוות. מלך, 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 מלכות השם. כמה שאתה יותר גדול, אתה צריך לעבוד יותר. אתם יודעים, יש גמרא במסכת ברכות, הגמרא אומרת שבתפילת 18, כמה פעמים אדם משתחווה? הרמב״ם פה כותב, 5 קריאות סך הכל יש בתפילת 18. אחד, יש לנו 2 באבות, תחילה וסוף, באבות, ברוך אתה ומגן אברהם. ובהודעה שחילה וסוף במודים והטוב שמכל חנאי להודות. ועוד אחד, סוף תפילת 18 אומר הרמב״ם שצריך לכרוע וללכת אחורה, כי העבד הנפטר מרבו. זה החמישית. הגמרא קורא לזה 4. הרמב״ם מספר גם את החמישית. אומרת הגמרא, אדם רגיל משתחווה קורא 4 קריאות בתפילת 18.
כהן גדול, תחילת כל ברכה וסוף כל ברכה. זאת אומרת, יש לנו 19 ברכות, כהן גדול עושה 38 קריאות והשתחוויות בתפילה 18. תחילת כל ברכה וסוף כל ברכה. 19 כפול 2, 38. מלך, כמה פעמים? אומרת הגמרא, מלך, כיוון שקרה, שוב לא עולה. נשאר למטה עד סוף 18, מקבל פרקינגסון. מסכן, הוא בא לקום בסוף, הוא שומע, הכל צריך זזקל. אין, הכל נשבר. הגב נשבר ואנחנו נתקענו. אין כלום, הבן אדם מת. תגיד לי, אתה רציני שנאמר, והמלך שלמה קם מחירו על ברכיו. הלו. תגיד לי, מה היחס? אני לא מבין. בן אדם פשוט, ארבע פעמים. כהן גדול, אתה יותר גדול? 19, 38. אתה מלך? זה אתה מלך? שער למטה. מה לא, זה גדול רציני, מה הולך פה? זה יחס הפוך? כן. כמה שאתה יותר גדול, יותר צריך להיכנע מפני השם. תיכנע. ולמטה. אין אני. אתה צריך מצווה מיוחדת שאין לאף אחד. ספר שהולך איתך לכל מקום. תמיד תזכור את השם. כל יהודי צריך לזכור את הבורא כל הזמן, אבל אתה במיוחד. רבותיי, אני אומר, מן מלכי רבנן. מי שתלמיד חכם צריך כל הזמן לזכור שאני צריך להיות הכי הכי יורד מכולם. לא גאווה, לא התנשאות, לא הרגשה של עליון, כלום. ביטול מוחלט, וזה מה שהיו הגדולים שלנו. זה היופי של התורה. איזה התבטלות היה לרב שלום כהן, הרב שלום. איזה התבטלות היה למרן הרב עובדיה, לרב, כולם רבותיי, כולם, שייף עיל ושייף נפיק. מרן הרב עובדיה עליו השלום, כשהיה נכנס לכנסים, היו רואים אותו ממלמל. פעם מישהו שאל אותו, הרב, מה אתה ממלמל? אמר לו, תראה, אני אגיד לך את האמת, יש פה 10,000 איש, כולם קמים לכבודי. שרים ימים על ימי מלך תוסיף, שרים שירים. אני בכל הדרך שאני הולך, אני אומר לך, אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח והעוד, הכל שלך. מה אנחנו ומה חיינו? זה לא שלי. התבטלות. היה פעם איזה יהודי אחד. בחור ישיבה היה הולך בדרך, מסכן, הסתבך, התבלבל בדרך, לא מצא את דרכו, נהיה חושך, ענן וערפל. אירופה, כיפאון בחוץ. הוא לא יודע מה לעשות עם עצמו. מה אני עושה? גויים בחוץ, שיקורים, אינדיאנים, שם זה כולם מטורפים. הוא רואה אור. הוא יודע שזה בית של יהודי. שעה מאוחרת, אבל מה אני אעשה? הוא דופק בדלת. על המזל שלו, מישהו פותח לו דלת, זה הראש שיבה גדול. תלמיד חכם עצום, ראש שיבה גדול. היו לו שיבה עם 1,000 בחורים. חבוד. כבוד הרב. שלום עליכם, לא ידעתי שזה בית של הרב. אבל אני אומר לו, מה אתה מדבר כל כך הרבה? כנס, כנס, כנס. הכין לו את הביטה, הכין לו הכל, אוכל, מה שצריך, הוא הלך לישון. הרב קם ב-4 בבוקר. והרב הולך בסלון, קודם קרא ברכות השחר, קרא את הקורבנות, ולמד קצת, ואחרי זה הולך בסלון מקצה לקצה. ואומר ככה, בכל רם, ולא תביא תועבה אל ביתך. והיית חרם כמור, שקץ תשקצנו ותאהב תתאהבנו כי חרם הוא. עוד פעם הוא חוזר מהסלון. ולא תביא תועבה אל ביתך, והיית חרם כמור, שקץ תשקצנו ותאהב תתאהבנו כי חרם הוא. ולא תביא תועבה אל ביתך. הולך, חוזר. הבחור כבר התעורר, היה רגיל לקום בשעות כאלה לתפילה. שומע את הרב אומר ככה. אומר, מה? עד כדי ככה אני מאוס? אומר לי, למה תביא תועבה אל ביתך, חרם כמור, שקץ? מה עשיתי? למה הוא מדבר עליי כך? הוא ניגש לרב, חילה כבוד הרב. אבל זהו, אני לא יכול יותר, אני אגיד לך את האמת, אני לא יכול, אני יודע, אני חוצפן, אבל למה הרב אומר לי, שקט זה שקצנו, אתה תועבה את בית מני כזה תועבה? תלך לישון אתה, מי דיבר איתך, אתה השתגעת? מה אתה? אם היית תועבה, לא הייתי מחש לך גם בדלת. מה אתה מדבר שטויות? אבל בגלל ששאלת, אני אענה לך. אומר לו, רב, תדע לך, אני הולך עכשיו לישיבה. יש לי 7,000 בחורים. אני נכנס בפנים, איך שנכנס, כולם עומדים. והיצר הרע רוצה להתגנב לתוך ליבי ולהגיד לי, איזה גדול אתה. אתה יודע איזה תותח אתה? אין כמוך. אתה גדול הדורות, לא הדור. הדורות. אתה יודע מה? אפילו אני לא יודע מאברהם אבינו היה כמוך. אתה יודע איזה בלבולים?
אומר, אני מכניס לעצמי עכשיו ישר, ולא תביא תועבה אל ביתך. כל מי שמתגאה קרוי תועבה. ואז לכן אני דוחק את זה החוצה, ואני צועק על עצמי, כדי שיכנס שמה, אני מרגיש מבוזה ושפן. גדולי עולם עבדו על עצמם. הם הבינו את החורבן שבדבר. אתם יודעים, היה, אם אני כבר מספר לכם על העניין הזה, כמה אדם צריך להתבטל בחודש אלול, כל השנה, אבל בפרט בחודש אלול, רבותיי, ידעו לכם, כמה שאדם יתבטל יותר, השם יותר ישרי אצלו. את דקה אשכול. איפה השם שוכן? אדם דקה. אדם שהוא שפל. אתם יודעים, היה, שהיו שני אחים הקדושים, רבי זושה מהניפולי ורבי אלימלך מליזנסק. היו גדולי עולם, פחד. אנשים שערכו לעצמם צומות וגלויות, היו עושים גלויות קשות מאוד כדי לחפר על העוונות שלהם. אני קונה את העוונות שלהם בכסף. עוונות. זה העוונות שלהם. עוונות. הם חפרים על כל הדור. אז יום אחד רבי זושה היה צריך לחתן את בנותיו, אבל אין לו כסף. אבל הוא לא דואג, הוא עם השם. אבל אשתו אומרת לו, נו מה יהיה? הבנות שלנו הגיעו לפרקן, לפרק האישה ניסית, ומה? אתה כל היום הולך, מטייל, רבנים, סיפורים, צריך כסף, וכסף מנלן. אמר, טוב, אני אסע לרבי, אין ברירה, אישה לוחצת, אני אסע למזריץ', נסע לרבו למגיד למזריץ', הגיע לשם, סיפר לו, אמר לו, הרב, כך וכך. הרב אומר לו, השם אוהב אותך, תראה מה זה, פתחת המגירה, אמר, לפני רגע היה פה עשיר, נתן לי תרומה, הנה זה שלך, 300 רובל כסף, סכום, לחתן את הבנות שלו לכבוד. הרב לקח, תודה רבה, ויצא לדרכו. הנה בדרכו רבותיי הרב עובר והגיע לשוק. הוא שומע צווחות אימים. איזה צרחות, איזה צעקות, איזה בכיות, אימאלה. הצעקות שבר, מה קרה? שואל הרב. אומרים לו, מה לא שמעת? אמר לו, לא. אמר, יש פה אלמנה אחת שמכירים אותה שנים, זקנה גידלה את הילד שלה מגיל שנה מאז שבעלה נפטר, בכוחות לא כוחות גידלה אותו והצליחה להביא אותו לחופה, והתחייבה על החתן 300 רובל כסף, והייתה צריכה להביא את זה לאבא שלה, אמא שלה, יש לה בת, והיא צריכה להביא את זה לחתן, ככה התחייבה, והיה לה את הכסף הזה פה איתה, ואיבדה אותו פה בשוק, ואבא של החתן אמר, אם אין כסף אין חתונה, והיא התעלפה פה. אין, לא מוצאים את הכסף. שאל הרב, כמה כסף היה? אמרו לו, 300 רובל. אמרו, זה לא פשוט, משמיים, בדיוק יש לי את זה בכיס. אמר להם, תגידו לי, יש לה סימנים? יש סימנים, היא יודעת כאילו מה היה בכסף? בטח, זה היה קשור עם גומיות. והיה שם 10 כאלה, 20 כאלה, 40 כאלה. הלך הרב, פרט את הכל שיהיה בדיוק כמו הזה, שם גומיות כמו שהיא אמרה, אמר, אני מצאתי. או, אשריך, העירו אותה, התחילה לרקוד, שמחה, הם הבנים שמחה. כן, יאללה, תחזיר לה. מה למה זה תחזיר? אתם השתגעתם? אני לא מחזיר. מה אתה לא מחזיר? אני רוצה שכר טרחה. אני מצאתי את זה? אני רוצה 30%. צריך לגזור לך את הזקן שלך, צריך לגזור לך. חתיכת רשע, אתה צדיק אתה, פרא אדם, ממתי על השבת עבדה מחזירים כסף? טוב, שתביא את הסימנים, אמרה את הסימנים, ראו שזה שאלה, אמר, בסדר, אפילו שזה שאלה, אני לא נותן, אני רוצה אחוזים. אמרו לו, תבוא לרב עכשיו, וכולם כללים אותו, יורקים עליו, מושכים לו בזקן, בועטים בו. הגיעו לרב. כן, מה קרה? מספרים לו. מה אתה אומר? אני רוצה 30%. מה זה השטויות האלה? השבת עבדה אין כלום. תחזיר ולך. הרב אמר, אני נותן. נתן. הרב שואל אותו, אם קוראים לך, אומר לו זושה. מי אתה? אומר לו, תלמיד של המגיד עם עזריץ. אלה תלמידים של המגיד, ירחם השם, ישמור ויציל, בר מנדן. טוב. הרב הלך. אחרי זמן הרב הזה נפגש עם המגיד עם עזריץ, הוא מדבר איתו והוא אומר לו, תגיד לי, איזה תלמידים יש לך? אמר לו, תלמידי? שרפים, הרעלים וחשמלים. החשמלים, הוא אומר לו, אולי חיות. לא הקודש, חיות. אמר לו, מה? איך אתה מדבר על התלמידים שלי? הוא אומר לו, נספר לך סיפור, תגיד אם זה חיות או לא חיות. הוא מספר לו את הסיפור.
אמרנו, זה רבי זושה. אמר לו, תגיד לי, אתה יודע מי זה היה האיש הזה? אמר לו, כן, אני יודע, חיה. אמר לו, חייס הקוידש. קרא לרבי זושה. אמר לו, תגיד לי, זושה, רב זושה, למה עשית את זה? אבל מה עשיתי? לא עשיתי כלום. למה עשית את זה? לא עשיתי כלום. אמר לו, תגיד לי, מאיפה הכסף? אמר לו, זה הכסף ש... אמר לו, אני הבאתי לו 300 רובל. תגיד לי, אתה באמת מצאת את הכסף? אמר לו, לא. אז מה עשית? הוא מספר לו את כל הסיפור. הוא לקח, והוא שמע כמה היה, והוא פרט את זה לפי זה, וכאילו זה הכסף של האלמנה. אמר לו, תשומע הרב, כל הכסף שהיה צריך חתן את בנותה בביא לאלמנה הזאת. חזר הביתה ריק, כמו שבא. אמר לו, ולמה עשית את זה? אמר לו, גיד לך את האמת, כבוד הרב, זה הרב שואל אותי, אני חייב לענות. כשבאתי להחזיר לאלמנת הכסף, בא אליי עץ רב ואמר לי, רב זושה, אפילו אברהם אבינו לא מתקרב אליך. אתה יודע איזה צדיק אתה? אתה יכול להחזיק את כל הגלובוס עם הציפורים, ככה וסובב אותו ככה. וצדיק יסוד עולם, ככה. אמר, הבנתי שעץ רב רוצה לאבד אותי מהעולם הבא. אמרתי לעץ רב, חכה, חכה, אני אקרא את הראש שלך, חכה. נתתי לכולם לבזות אותי, ירקו עליי, ביזו אותי, נהייתי אדום. עץ רב רע. ואז הלכתי הביתה. אמר לרב, אתה שומע מה זה חייס הקודש? אמרת חיות. זה אפילו, הרב התעלף. תראו איך הם עובדים. זאת אומרת, אני צריך לדעת באמת רבותיי מה מקומי. ואתם יודעים מה המקום שלנו? המקום שלנו מצד אחד הוא ענק שבענקים. אתה חלק אלוקה ממעל. אתה חלק מהבורא. אדם חייב להאמין בעצמו כמו שמאמין בשם. אתם שמעתם מה אני אמרתי, כן? אין לך גאווה גדולה מזו, אני מאמין בעצמי. מי שלא מאמין בעצמו, לא יכול להתקדם בעבודת השם בחיים שלו. תאמין בעצמך. למה? מה ההיגיון? בהשם אתה מאמין שיש לו כוח? כן. אם השם יש לו כוח לעשות את הכל, והנשמה שלך היא חלק מהשם, היא גם יכולה לעשות את הכל? תשובה? גם כן. אם אתה יודע מי אתה, בין מי אתה, איזה אבות יש לך, איזה נשמה גדולה יש לך, מאיפה היא חצובה ולאן אתה שייך, אתה מבין כמה אתה גדול. אבל מצד הגוף אני צריך להבין את הענווה ואת האפסיות שיש בי, כי כל המשיכה של האדם להתגאה זה רק מצד היצר הרע שבו של הגוף. כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אימל כהנה אמה היא לא עתית הדחה. אם אני המלך, איפה היית עד עכשיו? כל אחד מאיתנו צריך לעשות תשובה על זה, איך לא ניגשתי עד היום אל הקודש פנימה לדבר עם אבא שלי, לדבר עם הקדוש ברוך הוא, לשנות את הדרך, לשנות את החשיבה שלי, לשנות את התפילה שלי, לשנות את הברכה, לשנות את כל הדפוס חיים המבולבל הזה שאנחנו חיים בו כאשר יעלה המזלג. הכל זה מצוות אנשים מלומדה בגדר של הרגלים. לצאת מההרגלים, אחים, לצאת, לצאת, לצאת מההרגלים. המלך יוצא, המלך בשדה הוא יוצא מהארמון. גם אתה תצא החוצה. פרשת שבוע הבא זה כי תצא. אני אמרתי פעם, שימו לב איך שהתורה מתחילה. להיכנס איתנו לפרשיות של חודש אלול, תראו איזה דבר זה, פלא. התורה פתאום משנה את הדרך שלה, משנה, משנתו את העמו ולפני אבי מלך. תראו איזה דבר זה. איך התחלנו? ראה. למה ראה ולא ראו? ראה אנוכי נותן לפניכם. ראה אנוכי נותן לפניך. ראה, הוא מדבר לכל אחד ואחד. אחר כך, אחרי פרשת ראה, שופטים ושוטרים תיתן לך. שופטים ושוטרים תיתן לך, תיתנו לכם. אחר כך, כי תצא, כי תצאו. אחר כך, כי תבוא, כי תבואו. אחר כך, אתם ניצבים בהם כולכם. מה זה? באה התורה ואומרת, יא חביבי, תקשיב טוב. ראה, אם אתה תפתח את העיניים שלך ותתבונן בפרשיות אלה, התורה מדברת לכל יהודי. שמע, עכשיו חודש שלנו, מדברת לכל אחד בפרטנות. אתה מצביע עליך. עליך, עליך, עלינו. הלו, ראה, תפתח את העיניים שלך. שופטים ושוטרים תיתן לך. תתחיל לשפוט את עצמך ולעשות לעצמך סדר בבלגן שלך. תעשה מאזן שנתי, שאתה יודע שאתה ניגש עוד מעט למשפט. והמשפט הזה יוכרע, תוכרע שנה שלמה. מה יהיה איתך? כתוצאה מהשנה שעברה, מה התנהגת? אם יש שופטים, יהיה כי תצא. בחודש אלול צריך כי תצא. מה זה תצא? אדוני, אתה רוצה שופטים ושוטרים? אתה רוצה משפט אמיתי, הוגן, להינצח? תצא, תצא מהשגרה שלך. אין שגרה. צא! שנה דרך. התפילה היא אחרת, הלימוד הוא אחר, בין אדם לחברו אחר, צדקות אחרות, הכל אחר. כי תבוא.
מי שעושה כית את זה וזוכה לכית תבוא, זוכה לכית תבוא, זוכה לבוא ולהיכנס אל הקודש פנימה ביום ראש השנה, להמליך את המלך, והמלך בא ונותן חנינה. ובסוף, אתם ניצבים היום כולכם, אחרי כל ההכנות, אתם ניצבים היום כולכם, אחרי שהכנתם, בואו נראה עכשיו אתכם כולכם, ניצבים בדין. כל אחד בא עם השכים. הכל תלוי בך. כל אחד מאיתנו ידע. המעשים הקטנים שנראים לנו קטנים, צדקה קטנה פה, חסד קטן שם, פה זה נראה לך קטן. אתה לא מבין מה זה עושה שם למעלה בשמיים. היהודי יכל לראות לרגע מה המעשים שלו עושים שם למעלה, מעשה קטן, איך זה מנענע את כל העולמות, איך זה משנה את כל הגזרות, איזה כוח יש לזה. איזה עוצמות היינו מקבלים. אבל לא צריך לעלות לשמיים בשביל זה, צריך פשוט להאמין שזה כך. חיים יקרים, כל אחד ואחד מאיתנו יתפוס את הימים הללו, ימלא אותם. סליחות לא אומרים, סליחות מבקשים, מכירות הלב, קצת דמעות. אם לא דמעות, לפחות קול של בכי, כי שמע שם קול בכי. כל אחד ירצה להיות יותר טוב. יבקש מהשם. עכשיו זה זמן לבקש. זה חודש של רחמים גלויים. שהשם עכשיו עוזר לשווים. הפוסקים כתבו, מרן הרב עובדיה הביא את זה להלכה. שבחודש אלול, מי שמכיר במשפחה שלו אנשים או חברים שלא בדרך הנכונה, יבקש עליהם. להשיבנו אבינו לתורתך, יהי רצון לפניך שתחתוך חתירה מתחת כסא כבודך להחזיר לפלוני ופלוני. בתשובה שלמה, כי מנחה פשוטה לקבל שווים. פלא פלאות. כל אחד מאיתנו יכול לזכות. רבותיי, אנחנו צריכים להתרומם ולדעת, כל מעשה קטן, כל מטבע קטנה שאתה תורם, כל מטבע קטנה שאתה שם בתוך הקופה, כל אחד שיש לו רעת קבע בקרבנו, ויודע שכל יום יש לו כמה שקלים שנכנסים ברעת הקבע, איך שזה מתחלק במשך החודש. בן אדם, תדע לך, יש אנשים, אני שומע אותם מתקשרים, תוריד לי, תוותר לי, תוותר לי את ההוראה, תוותר, הלו. אל תבטל, אם יש משהו שמחזיק אותך חי, משהו שמגן עליך באמת, ששומר עליך, שיש לך זכות וחלק בתורה הקדושה, תדע לך מה שאתה נותן, אין לי ספק שזה חוזר, זה פשיטה. רק הכי מצחיק, זה גם חוזר וזה גם שומר עליך ואתה מקבל את הכסף חזרה. איפה שמעתם דבר כזה שיש בעולם? ששמים ומקבלים חזרה את הכסף וגם אתה מקבל את כל הפריבילגיות שיש בפנים. אני רוצה לדעת איפה יש חברה כזאת, אני רוצה להשקיע שם. כל אחד ששם שקל, שקל, בן אדם, זה הדבר האחרון בחיים שלך שתעשה, לבטל אותו. להפסיק החזקת תורה, ייתכן. רבותיי, אני מזדעזע, הבן שלי מספר לי, אבא, היום בתל אהוא הרד קבע של 50 שקל. 50 שקל אתה מבטל, לא, תרמתי מספיק, כל מיני תשובות מוזרות. מה? רבותיי, היום מי שעושה רד קבע של 50 שקל, זה אפילו לא בדיחה. הוא קונה פלאפל ושתייה עולה לו 50 שקל. את זה אתה מבטל? הוא עושה רועת קבע של 100 שקל, מתקשר לבטל, רבותיי, זה בדיחה. תעשו חשבון, רבותיי, שכל אדם, עשרות אנשים נותנים 100 שקל, זה נהיה כמות. אבל אדם שבא אומר, הרב, אני שם מעשרות אצלך בישיבה, אני רוצה לעזור, שמעתי את המצב. רבותיי, אני, אם אתם שמים לב, אני משתדל להימנע ולדבר מהדברים האלה. אבל זה כל כך כואב לי לראות שכל כך פתאום מהו מבטל, למה? למה אתה עושה את הטעות הזאת, אח שלי? אל תעשה את השטות הזאת, דע לך, אם יש משהו ששומר עליך, ששומר על הממון שלך, על האישה שלך, על הילדים שלך, על החיים שלך, זה הכסף הזה, דווקא בו אתה נוגע. בן אדם נוסע בעגלה, ראש העגלה, מוסה היא לא סוחבת, אתם יודעים מה אומר? טוב, אין ברירה, אני חייב לזרוק משהו. מה אני אזרוק? זה יקר, זה יקר. טוב, אני אזרוק את הגלגל. אבל, מה אזרוק את הגלגל? איך תיסע? אני אסתדר. אני גלגל אחד, אני אעשה ככה. את המסטול. אם יש משהו שמחזיק אותך באוויר, זה הגלגלים, טיפש. הוא זורק את ההוראת קבע. מה אתה זורק? זה מה שמגלגל אותך? מה שמסיע אותך קדימה? זוזים. הם מזיזים לך את החיים, אח שלי, אותם זוזים שהשקעת בלימוד תורה. אבותיי, צום כל ממון, תשובה, תפילה וצדקה, מעבירים את רוע הגזרה. איזה צדקה? אומרים חז"ל, אם ביקשת לעשות צדקה, עשה צדקה עם עמלי תורה. אין צדקה למעלה ממנה.
בור העולם יעזרנו על דבר כבוד שמו. רבותי, יש לי היום בשורה גדולה, בשורה טובה לכולכם. אני משער שהרבה כבר ראו ושמו לב, אבל ודאי שמי שנמצא פה לא כולם ראו, ויש כאלה גם מבחוץ שעכשיו נמצאים באתרים. וברוך השם, באמת מגיע יישר כוח גדול לבן שלי רבי שמואל על הניצוח על המלאכה, ואושר מהבחורים בישיבה, השקעה גדולה, ולכל אלה שעסקו במלאכה וכל אלה שתרמו ולקחו חסות על הספר הזה. הנה הספר יצא, ברוך השם, לחיות או לא להיות, כך קוראים לספר, ספר על זוגיות. רבותיי, אתם לא מאמינים כמה עיכובים היה בספר הזה, רק לפי זה הבנתי כמה הוא גדול. לא יאמן, 9 חודשים על דבר כזה? מלחמות, לא תתקן פה, תתקן שם, לא פה, לא טוב, כן טוב, וואו, מה שנעשה, ממש עבודה קשה מאוד, וברוך השם. איזה שמחה. ברוך השם שדבר כזה יוצא לעולם. זה ספר, רבותיי, שאני אומר לכם. לא בגלל שזה אני לא קשור לכל מה שכתוב פה. זה הכל מעט השם. זה ספר, אני אומר לכם, רבותיי, מי שילמד אותו באמת. אין לי ספק שכל הבית שלו הולך להשתנות. ככה כל אחד ידע. באמת, יש פה את כל מה שצריך לאדם כדי לדעת איך. ממש מתומצת, אבל מסודר בצורה מסודרת ונפלאה. על כל הדברים ממש הבסיסיים שצריך לדעת. כל אחד יכול לזכות בספר הזה. אז קודם כל, כל מי שלקח הקדשה בספר, קודם כל אני רוצה באמת לבקש מחילה. יש כאלה שאני שמתי לב שכנראה אנחנו לא שמנו לב, אני טעיתי, יש כאלה שלקחו הקדשה ופשוט שכחנו להעביר והם לא נרשמו פה, אבל בשמיים הם ודאי רשומים. אבל דבר שני, גם מי שלא רשום שלא יתבאס, בעזרת השם, אני לא אתן לכזה דבר לקרוא. יש פה במהדורה הזאת 2,000 יצאו, אני בטוח שבעזרת השם עד ראש השנה 2,000 האלה ייגמרו. מהדורה הבאה, בעזרת השם, אני הולך להוסיף את כל אלה שלא נרשמו פה, הם ירשמו שם. אני מבקש מחילה מכל מי שלא נרשם, חלילה לא שמנו לב. אז בעזרת השם, ודאי ששכרו כפול ומכופל מן השמיים, זה אצלו עכשיו בגדר מתן בסתר, אבל בעזרת השם במהדורה הבאה זה ייראה. רבותיי, יש לנו כאן את הספר הזה, ספר אחד בעזרת השם יוצא ב-50 שקלים. מי שלקח את הקדשה על הספר מקבל 2 ספרים חינם, ואנחנו עושים היום ביקשו ממני להודיע ששבוע הבא השיעור יתחיל, מה זה שיעור? כרגיל, לפני 8:30 הרב אברהם יוסף יהיה כאן, רבה של חולון. אז מ-8:30 עד השיעור שלנו יהיה פה, ואחרי זה השיעור בעזרת השם כרגיל. אז מה, ככה אמרתי, מי שלקח הקדשה הספר קבל 2 ספרים חינם, מי שלוקח 5 ספרים, אנחנו עושים 5 ב-200. אז ככה רבותיי, באמת אני אומר, הבן שלי הרב שמואל אמר דבר יפה והוא צודק, מי שהולך לתת מתנה לחבר שלו לחתונה, שים לו מעטפה ותשים לו ביחד עם זה גם את הספר הזה. אין מתנה יותר קטנה מזו. על הזוג מתחתנים, ישר מתחילים ללמוד את זה, הם כבר מתחילים עם טסט. לא סתם באים לאוטו, לרכב בלי טסט, משאר עם הטסט. אז מי שרוצה, רבותיי, מרים יד, אומר לי, הרב, אני רוצה לקחת 5 ספרים, והוא זוכה, הוא מזכה. אז בעזרת השם יתברך, רבותיי, באמת שכל אחד יעשה מאמץ, כדי לזכות גם את עצמו וגם את האחרים, ולא סתם לקנות, אלא לשבת, ללמוד בזה כמו שצריך, ובאמת זה יכול לתת לכל אחד מאיתנו הרבה פתרון, ולעשות את החיים שלנו הרבה יותר יפים וקלים. כן, יש לנו רבותיי גם כן, כל שנה אנחנו למעשה עושים את ברכת השנה בראש השנה. ואתם יודעים מה זה ברכת השנה? שזה מופיע על ארון קודש, ושם אנחנו מברכים כל השנה את אותם אנשים שלקחו, ואנשים רואים בזה באמת הרבה ישועות. אני רוצה לומר לכם, כל אחד בא אליי, הרב, אתה בירכת, זה, זכיתי פה, זכיתי שם. אנשים שלקחו חודשים בשנה של הישיבה, הרב, בדיוק בחודש שקניתי, קניתי דירה, בחודש שקניתי אשתי ילדה, בחודש שקניתי אשתי נכנסה להיריון. כן, דברים, פילי פלאות, אתה רואה ממש ניסים ונפלאות. אני שרואה אנשים שקונים ברכת השנה בבתי כנסת ב-5,000 שקל, ב-10,000. אני סתם שואל, כאילו, הרבה בתי כנסת שאני רואה, מי שמברך אותו זה הגבאי, וזה בית כנסת שפתוח בשבת והגבאי מברך, אוקיי. לא שאני מזלזל חלילה. רבותיי, תעשו חשבון. פה זה ישיבה, 1,800 שקל ברכת שנה, לשנה שלמה, לשנה שלמה, מברכים אותך ואת בני ביתך. כל פעם בישיבה, לומדי תורה, התלמידים ביחד איתי, אני פותח את ההיכל ואני מברך אחד אחד. מברך אחד אחד, מי שרוצה מוזמן לראות.
כל פתיחת היכל בישיבה, מברך אותו בברכות נפלאות. אז בוודאי שזו זכות גדולה. 1,800 שקל לשם, למשפחה, לשנה שלמה. אז כל אחד יכול לזכות בזה, במקום לחכות בבית הכנסת ולקנות, יש לך פה בתוך ישיבה זכות גדולה ועצומה של החזקת תורה וברכה גדולה.